אם אתה עשיר מדי, כסף לא חסר ודאי, והעסקים שלך רווחים מאוד, רק בגלל אוצר שלך העולם אוהב אותך, בעד כספך מקבל כבוד, מתחשק לך פשוט בית לבנות בהוליווד, או לגור בחוף ים התיכון, אין בזה שום בעיה, הכל ניתן להשגה, כל חייך חיים ביטחון, שבכל זאת שני דברים לא קונים ולא מוכרים, הבריאות והאהבה, ובכל זאת שני דברים לא קונים ולא מוכרים, הבריאות והאהבה. אם אתה לחוץ מדי ותמיד זקוק ודאי, במזומנים לרוב חסר, אל תיקח כל זה ללב, עם הזמן הכל חולף, ומחר יהיה בטח טוב יותר, אם קיבלת ירושה מקרוב המשפחה, בחיים אתה כבר מסודר, ידידיך מקנים בך שכנים, אך הם בטח שכחו דבר, שבכל זאת שני דברים לא קונים ולא מוכרים, הבריאות והאהבה, ובכל זאת שני דברים לא קונים ולא מוכרים, הבריאות והאהבה. אז תקשיב אדם פשוט, אל תרוץ להוליווד, תן לזמן ללכת במקומך, תסתפק במה שיש, אף פעם אל תתייאש, ואיך אומרים, העיקר הוא הבריאות. שבכל זאת שני דברים לא קונים ולא מוכרים, הבריאות והאהבה, ובכל זאת שני דברים לא קונים ולא מוכרים, הבריאות והאהבה. שבכל זאת שני דברים לא קונים ולא מוכרים, הבריאות והאהבה, ובכל זאת שני דברים לא קונים ולא מוכרים, הבריאות והאהבה, הבריאות והאהבה, הבריאות והאהבה.